אנחנו ביום השלישי למבצע צוק איתן. עד כה המערכה מתקדמת כמתוכנן, אבל מצפים לנו עוד שלבים בהמשך. עד כה הכינו בחמאס ובארגוני הטרור באופן קשה, וככל שתימשך המערכה, אנחנו נעמיק את הפגיעה בהם. אני רוצה להודות כאן ולהביע הערכה בשם כל אזרחי ישראל לצה"ל, לשב"כ, לזרועות הביטחון, על הפעולה המקצועית והמסורה והמדויקת שהם עושים. הם עושים כל מאמץ להימנע מפגיעה באזרחים, ואם יש פגיעה בחפים מפשע, זה משום שהחמאס מסתתר בזדון מאחורי אזרחים פלסטינים. עד עתה צה"ל והשב"כ ושאר זרועות הביטחון סיכלו בהצלחה ניסיונות פיגוע רבים נגד אזרחי ישראל, אבל לפנינו עוד מערכה קשה, מורכבת, מסובכת. ולכן אני קורא לכם, אזרחי ישראל, להמשיך להפגין את החוסן האזרחי שאתם מפגינים בימים הללו, בשעות הללו. החוסן האזרחי הזה הוא נדבך מרכזי ביכולת שלנו להמשיך בפעולה עד שנשלים את המלאכה, להשיב את השקט והביטחון לערי ישראל. הדבר החשוב ביותר עבורי, עבור כולנו, הוא לשמור על חיי כל אזרחי ישראל, ולשם המטרה הזאת כולנו פועלים יחד. אנחנו נמצאים בעיצומו של מבצע צוק איתן, כאשר עד עתה הכינו מכה קשה בארגון חמאס וארגוני הטרור האחרים ברצועת עזה. מאות מטרות הושמדו, ביניהם בתי פעילים, מוסדות שלטון, משגרים, רקטות, אמצעי לחימה אחרים. עשרות מחבלים נהרגו, ואנחנו נמשיך להכות בחמאס ולגבות ממנו מחיר כבד על כל מה שהוא עשה ועושה בימים האחרונים. זו הזדמנות להביע הערכה לכוחות צה"ל, שירות ביטחון כללי, כאשר צה"ל פועל בים, ביבשה ובאוויר, גם במאמץ ההתקפי, גם במאמץ ההגנתי, כאשר מצליח בסך הכל באופן מרשים ליירט את הרקטות המשוגרות למדינת ישראל ולמנוע כוונות זדון של ארגוני הטרור לבצע פיגועים גם דרך הים וגם באמצעים אחרים. אבל זו גם הזדמנות להביע הערכה לתושבי ישראל. ביקרתי בכמה רשויות, ואכן יכולת העמידה של הציבור היא מרכיב חשוב ביכולת שלנו להמשיך בפעולה, אבל בעיקר הציבור נדרש להתנהג נכון. זה חלק מהיכולת שלנו למנוע נפגעים, להישמע להוראות פיקוד העורף ולהישמע להנחיות. אנחנו נמשיך בפעולה עד אשר נגיע לתוצאה הדרושה. הפסקת הירי, הסרת האיומים מעל אזרחי וחיילי מדינת ישראל. צה"ל עוקב אחרי מה שנעשה בכל הזירות, בצפון, במרכז וכעת גם בדרום. לאחר סיומו של מבצע שובו אחים, עברנו למבצע צוק איתן בדרום, והפעם אנחנו מתמודדים מול חמאס ויתר ארגוני הטרור שמנסים לפגוע בעומק שטח מדינת ישראל בכל טווח ובכל תווך, יבשה, ים, איום רקטי מהאוויר וכיוצא באלו האיומים. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הנחיות הדרג המדיני, נמשיך לעקוב אחרי המציאות המודיעינית, נמשיך לפעול באורך רוח מבצעי ובשיקול דעת, נתקוף בכל מקום שבו נדרש לתקוף, נגן בכל מקום שבו נדרש להגן, ונעשה זאת בכל שיטה, בהגנה, בהתקפה, באוויר, בים, ביבשה. נמצא את כל היכולות שלנו מבחינת מודיעין ומערכות שליטה, בקרה, לוגיסטיקה, וניתן את המענה הנדרש. סך הכל עושים פעולה טובה בכל הגזרות, משקיעים המון מאמצים בפיקוד הדרום, בפיקוד העורף ובחיל האוויר. אנחנו נמשיך את העשייה שלנו, נסמוך
על אורך הרוח של הציבור, נבקש את הקשב שלו להנחיות של פיקוד העורף על מנת להבטיח מזעור נזקים ככל שרק ניתן, ונמשיך בפעולה נחושה עד שנגיע ליעדים שלנו. אני מבקש בשלב הזה לחזק את אזרחי המדינה, להוקיר את עשיית כוחותינו באשר הם, ומבקש ממח"ש שעוסק בפעילות האווירית לתאר את משימותיו בקצרה. חיל האוויר פועל בהתקפה ובהגנה באופן אינטנסיבי. בהתקפה בשיתוף פעולה ראוי לציון עם פיקוד הדרום, אגף המודיעין ושירות הביטחון הכללי, שגופי המודיעין מספקים מודיעין מצוין לפעילות ההתקפית של החיל. איתנו מאות טונות של חימוש ופצצות על מטרות טרור ברצועת עזה, בסביבה מאוד מורכבת, תוך כדי שהם משתמשים באזרחים כמגן אנושי. אנחנו עושים פעולות ייחודיות כדי להימנע ככל שניתן מפגיעה בבלתי מעורבים. עד עתה התוצאות טובות מאוד ואנחנו ממשיכים במאמץ. בהגנה, לוחמי חיל האוויר בכיפת הברזל וביכולות אחרות משקיעים מאמץ גדול בקרב נגד הרקטות שמשוגרות לכל עבר המרכז והדרום. עד עתה התוצאות הן טובות, מרבית הרקטות מיורטות ואינן פוגעות, מיעוטן פוגע באזורים מיושבים. אין יכולת להבטיח 100% הצלחה ביירוט הרקטות, אבל הלוחמים האלה מקצוענים ועושים את העבודה שלהם בקור רוח, בנחישות, בפרקי זמן קצרים, שקבלת ההחלטות שנדרשת היא מאוד מאוד מורכבת, ועד עתה בהצלחה מאוד גדולה. גם כאן אנחנו נמשיך במאמץ, הן ההתקפי והן ההגנתי, עד שנגיע ליעדים שהציב הדרג המדיני. חיל האוויר כולו מוכוון למאמץ הזה, הן בהתקפה והן בהגנה, ואנחנו נצליח.